בוריס יש לו יתרון עצום בקטע של הגנה. לא יודע, הוא גם אטלטי, גם מרים ידיים, מעל הגובה ממוצע כאן, ויכול להיות הרבה בלוקים. וכובש! בוריס וקסמן, כדור ראשון אליו, והוא מנסה להיטב. אותו באמת, מה קרה איתו שהיה נבדה, זה שמונה שערים משחק. אנחנו זוכרים אותו כשחקן צעיר שעלה מהנוער של הפועל ראשון. נכון. הוא משחק כל הקבוצה שבה הוא גדל אחרי שבעונות האחרונות, שיחק בהפועל אשדוד. גרר תפתח את המחצית השנייה. חיסרון מספרי זה חלק מהמשחק. הנה, יהיה כאן איזון. שתי דקות לפלאף, גם הוא בפעם השנייה. חיסרון מספרי זה חלק מהמשחק. הנה, יהיה כאן איזון. שתי דקות לפלאף, גם הוא בפעם השנייה. זה כבר, אני אומר, זה באמת... פלאף פעמיים, שימוני פעמיים. זה באמת משמעותי. כי זה שני סגרים לשמור. 26-25. סמולנר. ככה סטופ בהתקפה הזו לאריאל רוזנטל.